דהיינו שיש אנשים שאומרים שלא צריכים להתעסק איתם. הוא קיבל את הדוקטורט שלו מה-London School of Economics, ובעצם עבד מאז ומתמיד על ההשלכות של הכלכלה על החיים האמיתיים, וזה כולל באמת global warming and water וכל הדברים האלו. אבל כרגע הוא באמת מסתכל על איך אנחנו צריכים להבין דרך המספרים את התופעות שקיימות, ובגדול הוא נמשך לתחום הזה והגיע למאגרי נתונים מאוד גדולים של המוסד לביטוח לאומי, וב-2015 התפרסם מאמר שלו על איך באמת צריכים לחשב את הסיכוי ללידת ילד נוסף במשפחה שכבר יש ילד מאובחן בספקטרום האוטיזם, והוא קיבל באמת מספרים קצת שונים ממה שמפורסם בתוך הז'ורנלים שלנו, של מדעי החברה, של פסיכולוגיה שלנו. With no further ado, אני צריכה להפסיק לדבר כדי שאני אשמע. זה תענוג גדול להיות בהרצאה בחוג לעבודה סוציאלית, כי בחוג לכלכלה אני פשוט לא רואה נשים בכלל. אין דבר כזה כמו אישה בחוג לכלכלה. וזה הדבר הראשון שרציתי להגיד. דבר שני שרציתי להגיד, שאשתי עובדת סוציאלית, והיא הייתה עובדת סוציאלית ראשית באיתנית, רחל ויצמן. והיא עדיין עובדת בסוציאליות, אז אני לא כל כך רחוק מהתחום שלכם. והמחקר שאני מציג עכשיו צמח מהמחקר שקולי הזכירה. לפני כמה שנים נכנסתי לוויכוח עם מישהו על הישנות האוטיזם ומה הסיכוי. וגם היה בפלפלים צהובים דוקטור סגל האכזרי, כן, שאמר, שכחתי איך קוראים לה, האימא, שהסיכוי לעשות ילד נוסף זה 20%. ובדיוק אז הייתי בעיצומו של עבודה על המחקר הקודם, ובממוצע זה יצא משהו כמו 5%, אבל לקבוצות מסוימות זה 1%, ולקבוצות אחרות זה היה לקראת 10%, אבל 20% בישראל, זה נשואים בישראל מהביטוח הלאומי, אז אין רחוק מאוד. ואז צצו מחקרים אחרים שהשתמשו בנתונים דומים, שזה לא מדגמים קליניים, אלא נתוני אוכלוסייה, קורבוטייטה, ובדנמרק, במקומות אחרים, גם התחילו לקבל תוצאות דומות לשלנו. הכותרת מהמחקר הקודם זה שהסיכוי להישנות האוטיזם זה לא גדול כמו במחקרים קליניים, והסיבה היא שיש הרבה הטעיה בחסדים קליניים, שאנשים שמגיעים לשם הם אוכלוסייה אחרת, סלקטיבית, ואם אתה מסתכל על כל האוכלוסייה, אז אתה מקבל את כולה. ובמוסד לביטוח, מאז 1981 בישראל, יש גמלה מיוחדת לילדי אוטיסטים. אנחנו המדינה היחידה בעולם שיש דבר כזה. בדקתי, יש כל מיני תמיכות במשפחות עם ילדי ספקטרום האוטיזם במדינות אחרות, אבל זה לא בגלל האוטיזם, זה בגלל יש נכות ויש מבחני הכנסה, אבל מאז 1995 בישראל אין מבחני הכנסה. כל משפחה שיש לו ילד עם אוטיזם מקבל את הגמלה הזאת, ואני משער שכמעט כל
ילדי ישראל עם אוטיזם מקבלים את הגמלה הזאת. זה לא, אתה אומר לא, כן? אז בדקנו בדרכים אחרות, אבל הוא לא פה היום, חגי לוין, ובדקנו בקופות החולים כדי לראות אם יש התאמה בין מה שיש בביטוח לאומי, והתאמה היא כמעט 100%. אז יש לשער שאם זה לא 100% של האוכלוסייה, הכיסוי של הביטוח הלאומי על הילדים האוטיסטים בישראל זה מאוד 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 גבוה. ולכן זה משמש כמו כדי שקרוב ביתה. בגלל, זה לא התחיל אתמול, זה התחיל בראשית שנות ה-80, והנוזמים הם שמורים במוסד לביטוח לאומי. וכשעברתי, אני שאלו את האוטיזם, אבל פשוט חיפשתי המשפחות שיש להם ילד נוסף, והיו כמה משפחות עם 3 ילדים אוטיסטים גם. אז זה שימש את בסיס הנתונים, ואז שץ לי את הרעיון שאני יכול להשתמש לעקוב אחרי אותם ילדים כשהם מתבגרים. הגמלה הזאת שהילדים מקבלים, שהיא גמלה נדיבה, זה עד גיל 18. אחרי גיל 18 הם מפסיקים לקבל את הגמלה הזאת, ומבחינת הביטוח לאומי הם מפסידים את הזיהוי שלהם בתור ילדים אוטיסטים, אבל אנחנו יודעים את תעודת הזהות שלהם. אז אנחנו יכולים לעקוב אחריהם גם כשהם אחרי גיל 18. ובגלל כל העסק הזה התחיל ב-1981, ואנחנו עכשיו ב-2016, אז קצת חשבון, אם אנחנו רוצים לעקוב את הילדים שעברו את גיל 18 ולראות מה קרה להם, אז אנחנו מסתכלים על הקוהוטות של 84-96. אוקיי? אז מי שקיבל גמלה ב-84, כן? הוא ילד 84, אז הוא היום הוא בין 30 בערך, 32, אבל כשעשינו את המחקר הכי מבוגר היה בין 30. אוקיי? אם היינו עושים את זה היום, הכי מבוגר היה בין 31. והכי צעיר הוא בן 18, כן, שמזה עתה הפסיק לקבל את הגמלה, וממנו אנחנו לא מצפים הרבה, בגלל הוא עדיין צעיר, אבל אנחנו עוקבים אחרי 1,600 קוראים ילדים, הם היו ילדים, אבל הם בוגרים צעירים. מתבגרים צעירים שהם, נגיד, בשנות ה-20 של החיים שלהם. ויש 1,600 מהם. איך לקחת לך בחשבון את הקבוצה בין 18 ל-21 שעדיין בסטה שועד לפי חוק חינוך חובה וצרכים מיוחדים? כן, אז אמרתי, אנחנו קצת מדלגים על אלה. אוקיי. גם חייב לומר שהביטוח הלאומי הוא אוקיי. נדיר, ולהלכה זה מ-18, אבל יש אלה שמקבלים גם אם הם במסגרות לימודים ודברים אחרים, גם אחרי כן. אבל מה שחשוב, שבגיל, כשהם מפסיקים לקבל את הגמלה הזאת של הביטוח הלאומי, הם עוברים לפני פאנל של מומחים. נקרא לזה בגיל 18. ובפאנל הזה יש פסיכיאטר או נוירולוג, בודק אותם ונותן להם ציון בין 1 ל-100. טוב, 100 זה הכי גרוע ו-1 זה הכי טוב. וכל מי שמקבל ציון מעל 40 הוא זכאי לקבל disability allowance, כן, אז גמלת נכות. וזה דבר אחד, וגם
יש הערכה לגבי כושר לעבודה, כן, כושר לעבודה של האנשים האלה, ויש תהליך שלם כאן שקורה, כן, ואז יש החלטה על מה לעשות איתו. אז כל מי שקיבל ציון של אחת לא מקבל כלום, כמובן, מהביטוח לאומי. מי שקיבל 40 פלוס מקבל קצבת נכות, והקצבה המקסימלית שמצאנו בנותנים זה 4,700 שקל, זאת אומרת בחודש, כן, שזה מישהו שקיבל נכות מאוד, סבריטי מאוד גדול, חומרה מאוד גדולה, וגם אין לו כושר עבודה, אין לו, זה המספרים שראינו בנתונים, כן? ואנחנו, אני אומר אנחנו, הייתי צריך להגיד את זה בהתחלה, זה עבודה משותפת עם אופיר פינטו מהמוסד לביטוח לאומי, כן? שהוא היה סוג של שותף גם למחקר הקודם על הישנות האוטיזם, ובשלב מסוים הוא אמר, תצרף אותי לצוות. אז אמרתי, טוב, מדוע לא אמרת קודם, לפחות במחקר הזה, בוא נהיה ביחד מההתחלה. אז אני לא אציג את כל השקפים, אני רוצה להגיע לדברים, מה שאני חושב כאן, זה הדברים החשובים בשביל הקהל הזה. הרקע הוא האקדמי, יש מעט מאוד שידוע על אנשים האלה. מעט מאוד. יש כמה מאמרים שאנחנו סוקרים אותם במאמר, כן, שזה כל המצגת הזאת מבוססת על מאמר שכתבנו, תשוטה של מאמר שכתבנו. ומה שידוע על זה היה בשקף הראשון, מה שידוע בספרות זה מעט מאוד. טוב, יש הרבה חומר על prevalence, הראות של אוטיזם, הישנות של האוטיזם. אבל על מה קורה לאנשים עם האוטיזם על הספקטרום כשהם מתבגרים, יש מעט מאוד ידוע. The samples have been small, אולי 20 אנשים פה סלקטיב, לא מייצגים איך האנשים האלה, ה-20 האלה הגיעו, האם הם מייצגים את האוכלוסייה, או זה סתם כמו בהישנות האוטיזם, דגימה סלקטיבית, וגם not longitudinal. אז זה לא כאילו עוקבים אחרי אותו בן אדם על פני זמן, ופשוט רואים בן אדם מסוים בנקודת זמן מסוימת, ורואים בן אדם אחר בנקודת זמן מסוימת, ואתה לא יכול להשוות את שני בן אדם לשני זמנים שונים בגללם אנשים שונים. מה שאנחנו עושים במצב אידיאלי זה לעקוב אחרי אותו בן אדם על פני זמן ולראות מה קורה. Okay? והנתונים של הביטוח הלאומי מאפשרים את זה. זה בדיוק הנקודה, כי ברגע שהוא נכנס למערכת אתה יכול לראות אותו מאז גיל 3 עד גיל 30 במקרה הכי טוב שהזכרתי. אוקיי, המחקרים המעטים שיש מתבטאים על the quality of life of adults with autism, יש הרבה דברים שאתם יודעים באנגלית, של מקרים בודדים. Case studies. שכחתי את המילה אפילו באנגלית, אבל זה מקרים בודדים, כמישהו שהוא היה מאוד מוצלח, כמו single case, כן, temple granted,
אני באמת מתבקש. אמרתי אאוטליירס. ורוב הספרות הקיימת, הגדילה שיש, המוקד זה על תעסוקה והשכלה. וגם יש שאלה משנית, האם החומרה ב-IQ של הנבחנים ב-ASD, האם זה מנבא משהו לגבי ההמשך? אז בנתונים של הביטוח הלאומי, בגיל 18 יש הפאנל שהזכרתי, שנותן ציון 1 עד 100, זו אחת משאלות המחקר, האם זה מנבא outcomes למיניהם של ה-1600 ילדים שיש בנתונים. הדבר האחרון שאני מזכיר, זה need for population cohort data. בדיוק כמו ב-prevalence and recurrence. בגלל אם אתה הולך על מתקמים קליניים או מתקמים סלקטיביים, אתה יכול להגיע למסקנות לא נכונות. אז טוב, אני יודע שיש לפחות סקפטי אחד לגבי הכיסוי של הילדים בנתונים של הביטוח הלאומי, אבל אם זה באמת population cohort data, ה-1600 שיש לנו, זה מכסה את כל האנשים עם אוטיזם בשנות ה-20 של החיים שלהם שיש בישראל. אם זה נכון. אבל אם אתה חולק, אז זה לא נכון. דווקא לתקופה שאתה מדבר עליה, אני חושב שאתה צודק. אני חושב שכיום, כשההגדרה של ASD הרבה יותר רחבה, אתה מדבר על 84-96. אז התחלנו אותי, זה דבר. כן, ההגדרה של אוטיזם, ההגדרה... הקשים החמורים, אני חושב שכולם, כמעט כולם קיבלו קצבת נכות. כן, היו כמה שינויים. היום כשמאבחנים אנשים בתפקוד מאוד גבוה, יש הורים. כן, אני גם חושב שבהתחלה, ממש בהתחלה, היה סטיגמה לזה. היום כבר אין סטיגמה, אבל לפני 30 שנה, כמו שאני רואה את ההתפתחות של האוטיזם בשנות ה-80 בישראל, מהנתונים האלה, מגיע למסקנה שזה היה, או לא היה מודעות לזה, שלביטוח לאומי ניתן היה לקבל את הכסף. בתקופה הזאת התחילו את הילדים הכי קשים, ההורים שהם הלכו לקבל את הכסף. היום מאבחנים ילדים קלים יותר. אצלי במרפאה יש הורים שאומרים תודה רבה. לא רוצים את הסטיגמה. לאלו שלא מכירים את דוקטור יואב כהן, הוא מנהל המרכז הירושלמי לבריאות נפש, וגם את האיתנים, ובאמת מגיעים הפסיכיאטר, ובאמת מגיעים ועוברים לפועל. עשינו סבב היכרות פשוט יואב לפני שנכנסת. אני גם מוסיפה את נקודת המבט של המחקר בבריאות הנפש בצבא, כי אני עדיין אשת כבלו להרבה זמן. שיש כמה עשרות חיילים לשנה שאנחנו מאבחנים כלוקים באוטיזם, בדרך כלל אלה כמובן שמסתבכים בצבא ואנחנו מוציאים אותם. יש כאלה שאומרים, אנחנו משכילים גם לאבחן וגם להשאיר, קורה פחות. ואלה קשה לי, א', עבדו מתחת לרדאר עד בגיל 18, עבדו גם מתחת לרדאר שלנו, יש לנו מנגנוני סינון די מוקשים. ולעיתים קרובות הם לא, המשפחות לא מקבלות את זה, לא הולכים לבקש, כמו שנסחף עם הזרם עד כה, ימשיך כמובן בלי למצות את הפוטנציאל שלו בדרך כלל. זה גם נקודה. 1,622 שנה זה בערך 80 לשנה. זהו, זה לא יכול להיות. זה לא כל העוד מספרים מאוד קטנים. 80 לשנה זה מה שהיה. אלה אנשים שאנחנו הבחנו בצבא, 2001 ו-2012, אני זוכרת לנתונים האלה. 70 איש בערך ו-80 איש שהובחנו תוך כדי שירות צבאי. אבל לא מחזקים את זה מאה שנה, כל שנה, כי זה אותה קבוצה בעצם ש... אגב, זה מושך אותי מההצעה הזו. אבל בנתונים של הביטוח הלאומי, אנחנו רואים שיש אבחונים ב-2019.
בגיל 13, 14, בגיל 16, אפילו בגיל 17. הבחנתי בגיל 40. יצא לי להבחן במסגרת המרפאה של תמיר אפשטיין, בן 36, בן 42. הילד, כמו ב-ADHD, מאבחנים את האבא אחרי שמאבחנים את הילד. המחקר הזה הוא נורא מעניין בערך. אני רוצה נורא לשמוע את התוצאות, אבל אני חושב שצריך לסייג אותו שהוא מתחיס לתקופה מאוד מסוימת שבה יבחנו אותי זה בצורה מאוד מסוימת. זה לא... יכול להיות שאנחנו נחכה עוד 20 שנה בעזרת השם. אז הילדים שאובחנו בשנות ה-20 במאה ה-21 יתבגרו, אז אתה תגיד כן, זה יותר... זה אנשים אחרים. יכול להיות. כן, אנחנו מסתכלים על ילידי 84, 96 ו-96, ב-94 יצא ב-24 עם ההרחבה. עם המערכה הענקית של PDP-NOS, שעוד לא התחילו להשתמש. כן, יש כמה DSM-3 פה. בהחלט, לא מעט, אני בשבועה. בואו תמשיך. אוקיי, עכשיו, הפאנצ'ליין. אוקיי? אנחנו הצלחנו, דרך הביטוח לאומי, לעלות על 4 outcomes. אוקיי? 2 זה תעסוקה, והשכלה, אוקיי? אבל השניים הנוספים זה נישואים וצבא. אוקיי? איך זה? ברגע שיש למוסד לביטוח לאומי מגע עם משהו, אז הביטוח לאומי צריך לדעת מי נמצא בצבא. הביטוח לאומי צריך לדעת טוב, בצבא משפחה, אוקיי? כמובן, הוא יודע את ה... כי אנחנו משלמים ביטוח לאומי בשכר שלנו, הוא יודע את השכר שלנו, של כולנו, כן? אלה שמשלמים ביטוח לאומי, כן? וגם לגבי ההשכלה, יש... הביטוח לאומי יודע לא לגבי שנות לימוד, אבל סטודנטים במוסדות להשכלה גבוהה יש להם זיהוי בביטוח לאומי בגלל מס בריאות. ביטוח לאומי אוסף את מס בריאות, הם אחראים לאסוף את מס בריאות, וסטודנטים איכשהו משלמים מס בריאות שונה לגבי כל השאר. אז מי שנמצא באוניברסיטה או במכללה או משהו כזה, הם יודעים, כן? וגם יש vocational training. יש משהו דומה. אז איפה שיש איזה סיבה מנהלית לתשלומים לביטוח לאומי, אז ביטוח לאומי יכול לזהות במי מדובר, כן? אז זה כמו אח הגדול במובן מסוים. ולכן כל המחקר הזה, המחקר על הישנות האוטיזם, מתבצע בחדר המחקר בביטוח לאומי, איזה מקום אומלל. אני לא יודע אם מישהו היה שם, זה פשוט גיהינום. אבל הפעם, אופי פינטו עושה את כל הישנים. אוקיי, אז אני לא הייתי צריך לעשות זה בבד, אבל זה מחקר, אז לא נאלצתי לשבת שם בגיהינום הזה. אוקיי, אז לא כל קשר לגיל של לא קשר לגיל של האנשים האלה. אז כל ה-1600 שחלק מהם הם בני 20, ויש גם אנשים שהם בני 30. אז אם אנחנו מסתכלים על לימודים, טוב, זה שקף הוא קצת דבי פה, אוקיי? אז קודם כל, הבשורה המרה. אז 93% לא הגיעו להשכלה גבוהה, לא ל-vocational training,
ו-4.4% היו במוסדות אקדמיים, ועוד 2.8% היו במוסדות של vocational training. בחיים בדיוק, באיזה גילאים, זה אנחנו נראה אחר כך. אנחנו קודם כל נסתכל מאוף הציפות. Military service, שירות בצבא, 82% לא שירתו בצבא, בשום דרך או צורה. השקף הזה אפשר לשפר אותו, 6.5% עשו שירות מלא. טוב, זה הפתיע אותי. שירות מלא כחיילים מן המניין או כמתנדבים שהצבא סימן אותם אחרי זה שסיימו שירות מלא כי הם יוצאים איתנו? שירות מלא מנקודת הביטוח לאומי. שלוש שנים עברו שירות ביטוח. זה לא התנדבות או משהו כזה, זה כמו כל חייל סדיר אחר שיש לו זיהוי מסוים בביטוח לאומי, זה הזיהוי שלהם. כן, מה בדיוק הם עשו בצבא, אני לא יודע. בוא תגיד, בתקופה הזאת היה כפול 21 אוטומטי. היום יש לנו 45 ואנחנו נתנו לתת 21 אלינו. זה היה 21. אז זה היה 21. יש שירות לאומי? הייתי צריך לחלק את זה. יש שירות מלא, שירות לאומי ושירות חלקי. מה זה שירות חלקי? מישהו שנשם את הצבא. שלא הפרדתי פה. אז בפרשו יש לנו שירות לאומי ואנשים שנשרו מהצבא. כן, אבל לאבא נפריד ביניהם. Family status, 99% כמעט הם סינגל. פה ושם יש נשואים ומה שכתבתי פה יש בודדים עם ילד. זה לא רק שהם התחתנו, יש להם כבר ילד. טוב, צריך להשוות את זה עם מה שקורה באוכלוסייה בישראל. באוכלוסייה בישראל מתחתנים מאוחר יחסית, כן? מכל מיני סיבות ידועות. אבל האוטקאם הזה הוא ממש שונה ממה שקורה באוכלוסייה הכללית. Employment, 75% לא עבדו מעולם. ומה שחישבנו כאן בתור השתתפות בתעסוקה זה אחוז החודשים שהם עבדו. אוקיי? אז ניקח מישהו שהיה בן 30 בנושאים האלה, אז נגיד מגיל 20 יש 120 חודשים, כן? נגיד 10 חודשים כפול 12, שזה 10 שנים כפול 12. חישבנו את אחוז הזמן לפי המוסד לביטוח לאומי שהם היו בתעסוקה. אז נגיד, 76% עד 100% היו 2.4%. ככה צריך להבין את הנתונים האלה. אז מ-51% עד 75% היו המספרים וככה. אז מה שאנחנו רואים כאן, יש השתתפות לא מבוטלת בשוק העבודה, ולא מדובר כאן באנשים שעובדים במוסדות sheltered employment. הם לא מקבלים, הם לא משלמים דמי ביטוח לאומי, אז הם משלמים דמי ביטוח לאומי, ובכלל הם עובדים כמו כל עובד אחר. והתוצאה האחרונה זה השכר שהם מקבלים.
והתפלגות השכר, הנה זאת התפלגות השכר, אבל אני אכנס לשכר אחר כך. כן, השורה התחתונה בשכר זה דומה למה שקורה לשכר בכלל בכל כלכלה. שהשכר ההתחלתי הוא נמוך, וככל שהעובד סובב ניסיון בשוק לעבודה, השכר שלו הולך וגדל, אבל השכר בכל גיל וגיל של הילדים, של הצעירים האוטיסטים האלה, הוא יותר נמוך והרבה מהשכר הממוצע של אותם אנשים מותנה בהשכלה שלהם. ושירותים את אחוזי הזמן שהם עובדים, כמו שאתה מציין את זה פה? כן. סליחה, וזה משפיע על הקצבאות שלהם, העבודה? יש תמריץ שלילי לצורך העניין לא לעבוד? כבר לא. לא הבנתי את השאלה. אם הם עובדים ומקבלים קצבה נשארת? סליחה, אני תרשתי את זה ככה ילד. לא, לא. יש אנשים שקיבלו, לא בדיוק גזר דין מוות, הגזר דין לא טוב מהפאנל הזה, שאין להם סיכוי לעבוד, שהם עובדים. מה הנבאים לזה? מה? יש משהו שמאפיין את הקבוצה של 3,000 שקלים ומעלה לעומת הקבוצות שמרוויחות פחות? זאת אומרת, בסופו של דבר, אני בתור מטפלת רוצה לראות איפה להיכנס. אוקיי, אלה הנתונים ממאות הסיפור. ולא בקרה לגיל, טוב, אני חושב שהגיל הוא לא כל כך רלוונטי כאן לצבא, כי אם אתה עושה צבא, זה בגיל צעיר יחסית. כן, אם לא עושית צבא, עד גיל 22 אולי לא תעשה צבא. אבל לגבי נישואין, זה שונה. אני כן חושבת שזה חשוב באמת לציין את הנקודה שיואב העלה אותו. אנחנו מדברים על תקופה מסוימת, כי כרגע יש גם תוכניות בהשכלה גבוהה ומשולבים בתוך כמעט כל האוניברסיטאות תוכניות כאלו בחלק מהמכללות. אז היום אם אתה היית מסתכל בזה, היית רואה דברים נוספים, ואני חושבת שזה... נכון, בדיוק מה שהוא מנסה להגיד, ואני חושבת שזה דבר שמאוד חשוב לנו כקבוצה כן להגיד אותו. אבל זה לא משנה, בוא נשמע על הנושא הזאת. אני אגיד לזה, גם לזה, כן, שהאם כשאנחנו מסתכלים על הדור החדש, כן, שהם נולדו באמצע שנות ה-90, שהם במתגם שלנו, שהם בנתונים שלנו, לא מתגם, זה population based. אז האם אנחנו רואים איזשהו שינוי? אנחנו הצגנו את המחקר הזה במשרד לביטוח לאומי, וגם היו שאלות כאלה, כן, שיש כל מיני מסגרות היום שלא היו, לא רק לעודד לימודים, אבל לעודד אנשים לצאת לשוק לעבודה, שלא היו אז. האם אנחנו רואים איזה שינוי במגמה בשנים האחרונות? אני אתייחס לזה בהמשך אם יש לנו זמן, והתשובה היא לא ראינו משהו. כי השינוי לא היה בשנות האמצע שנות ה-90, השינוי היה בערך כלל שנות ה-90. באמצע שנות ה-90, האמריקן סייקיאטריק אסוסיישן הוציא את ההגדרות החדשות אז של אוטיזם, כולל אספרגר של הקודם, כולל PDD-NOS. זה לקח, לפחות בארץ, לקח כמה שנים עד שזה נכנס. והעלייה, ואתה תראה את השינוי הזה כשאתה תבדוק את האנשים שנולדו משנת 2000, וגם אז זה לא יהיה מיד, זה יהיה הדרגתי. עוד דבר שהשתנה ש... רגע, אנחנו מדברים על השכלה גבוהה, כן? כן, זה מה שאתה אומר, אנחנו... אז יש, נגיד מי שנולד ב-95, מי שנולד ב-95 ובשנת 97-98 הוא עוד לא נכנס לתוכה. לא היה דבר כזה. עכשיו, עוד דבר... לא נכון. עוד דבר שהשתגלה... לא נכון. מי שנולד ב-95 ואובחן ב-2002 בגלל הכללים השתנו, או אובחן ב-2005 בגלל הכללים השתנו, אנחנו יודעים. זה לא... הוא לא אובחן כשהוא נולד, הוא אובחן גם בגיל 5, גם בגיל 6, גם בגיל 7, וכך הלאה, כמו שאמרתי לפני כן. אז הוא בנתונים שלנו, הוא הגיע לגיל 18, והוא התחיל ללמוד. כשהוא למד, היו, אנחנו כבר
נגיד ב-2013-2014, היו תמיכות באוניברסיטה. אז הם, הם בנתונים כאן. 80 אנשים בשנה, במדגם שלכם. יש מדינת ישראל הרבה יותר מ-80 אנשים בשנה שמקבלים הבחנה של ASD. ואז, שנת 2000 בערך. זה נכון. עכשיו יש עוד... כן, אתה... סליחה. רק עוד דבר. אני רוצה לעצור אותך, רגע. השאלה היא, האם... יש כיסוי של כל האוטיסטים? התשובה היא לא, בעיקר לא, לא אז, בשנות ה-80. השאלה היא לא זו, השאלה היא מי שאובחן כאוטיסט בשנות ה-2000, נגיד ב-2006, כן, שיכול להיות שנולד, אובחן בגיל 10, אז הוא נולד ב-2005, והיום הוא כבר הגיע לגיל 18, אז אנחנו רואים מישהו שנבחן לפי הכללים החדשים, וגם הגיע להשכלה גבוהה, מוסדות להשכלה גבוהה, עם כל התמיכות החדשות שלא היו אז, האם בקרבם אנחנו רואים שינוי? ובדקנו את זה, ולא כל כך מצאנו, לא, לא בהשכלה גבוהה, וגם לא במסגרות תעסוקה. לא קיים כאן זה שהטיפול השתנה. גם הטיפול השתנה והטיפול היום הרבה יותר טוב ממה שהיה בשנות ה-80 וה-90 לילדים בני שנתיים, שלוש, פעם. הם אובחנו לפי הכללים החדשים, אנחנו חוזרים על אותו נקודה. אני חושבת שאחד מהדברים שאנחנו צריכים לעשות זה להשאיר קצת זמן לדיון. כי כל אחד מאיתנו גם התנסה קצת בביטוח לאומי, ואת מי הם כן מכירים ואת מי הם לא, ואת הדברים האלו. ואני חושבת שזה מאוד חשוב, ואתה מעלה את הדברים שגורם לנו באמת גם לבדוק את העבודה של עצמי. אני רק רוצה להדגיש פעם אחת אחרונה. עצם זה שאנחנו מסתכלים על קוהוטו, זאת אומרת, מישהו נולד ב-84, זאת לא אומרת שהוא אובחן ב-84. הוא אובחן אולי ב-94, אולי הוא אובחן ב-2000, אני לא יודע. אז מה שקורה זה מתי הוא אובחן, לא מתי הוא נולד. אוקיי, עכשיו, מה שהפתיע אותי, שיש... לגבי השקף הקודם, זה תלוי איך אתה מסתכל על חצי הכוס המלאה, או שלושת רבעי הכוס המלאה ורבע הכוס הריקה. Okay? אני סיפיתי שבתעסוקה לא נמצא אפילו 25%. אני ציפיתי שבהשכלה נמצא מעט מאוד, אפילו פחות ממה שקיבלנו כאן. אז אני קצת הופתעתי, אני לא יודע אם זה מפתיע אתכם, אבל זה הפתיע אותי. ויש לא מעט תעסוקה, אל תשכחו, שאם היום אנחנו נשאל איזה אחוז של בני ה-20 משתתפים באופן פעיל בשוק העבודה, זה לא 100%, כן? זה לא, בקרב גברים זה משהו כמו 60%, בקרב נשים זה עוד יותר פחות, ואם אנחנו ניקח בזה בחשבון שלרוב האנשים האלה אין השכלה, אז שיהיה השתתפות של אלה בלי השכלה זה עוד יותר נמוך, ואין לי את המספר המדויק, אבל ההשוואה היא לא כל כך שונה ולא כל כך רחוקה ממה שקורה באוכלוסייה הכללית לגבי תעסוקה. זה הפתיע אותי. Okay. מה שאתם אומרים בשקף כזה, זה עוד דבר שהפתיע אותי. אני חשבתי שיהיה דבר כמו, הייתי מושפע מדי מהספרות שקראתי, שיש high performers ו-low performers, high functioning ו-low functioning. ומה זה high functioning? אני מניח ש-high functioning, מישהו ש... שירת הצבא, למד השכלה גבוהה, אחר כך עבד בשוק לעבודה, הסתכר טוב, וגם התחתן ועשו 5 ילדים, אוקיי? זה היי פאנקשן.
ומה זה לא קונשלינג? שזה אפס על כל הדברים האלה, אוקיי? אז מה שאתם אומרים בשקף הזה, זה שני דברים, זה ה-correlation בין ה-outcomes, וגם מה שאני קורא לזה coincidence, אז correlation כל אחד יודע, אז מה ה-correlation בין army service to work, זה רבע, אוקיי? מה זה coincidence? זה מה ההסתברות להיות בשוק לעבודה מותנה בזה ששירת אותה בצבא. עשית איזשהו שירות בצבא. אז אם זה כל היה high functioning, low functioning, הדיכוטומיה הזאת הייתה נכונה, אז היינו צריכים לראות כאן ב-coincidence ב-correlations מספרים הרבה יותר גבוהים ממה שאנחנו רואים. אז מה שזה אומר לי, שאין דבר כזה כמו high functioning ולא functioning. יש אנשים שיודעים לעבוד, יש כאלה שיודעים איך להיות בצבא, יש אנשים אחרים שיודעים ללמוד, והקורלציה בין ה-outcomes האלה הוא לא כל כך גבוה, ולכן זה לא נכון לחשוב במונחים חד מימדיים של high functioning ולא functioning. כן. אם אני מבין נכון, מי שלא functioning הוא כן אפס בהכל. העניין הוא שמי ש-high functioning, אז באמת יש דברים שאולי הוא יכול ויש דברים שלא, שזה לא מפתיע אותנו היום, גם בהגדרה של היום של high functioning. מרי, ארמי, זה לא... כאן זה הסתכלות כללית. אחר כך אנחנו בדיוק נרד למה שאתה אומר, מה ההסתברות להיות low functioning וגם לעשות וניכנס לזה, כן? יכול להיות שה-high functioning כן, אני מדברת מה? רק הגדרה, מי של-low functioning לא יכול לעשות שום דבר מה זאת אומרת, הוא חייב להיות לא, אבל יש אנשים שעשו בסדר בצבא אבל לא עבדו כן, כי הם high functioning זה מה שבעצם הדיון אומר הוא אומר בגדול שאתה מדבר כרגע על התפלגות בהתקבוצה בתוך הקבוצה. הבנתי נכון? כן, כן. אני לא חושב שזה כל כך רלוונטי לכם. אנחנו יודעים, התעסוקה זה האאוטקאם הכי פעיל, ואנחנו יודעים באיזה ענפים כלכליים הם עבדו. אולי זה לא מעניין אתכם כאן. כן, זה דווקא מעניין. כן, כן, כן. אז נשתהה על זה קצת. סליחה. אז זה, יש לנו שני מדדים של זה. זה על פני כל הזמנים שיש בנוצלים, שזה 12 שנה, סך הכל. אז ויש לנו גרסה אחרת, שזה בכל שנה בשנה, איפה הם עובדים, האנשים האלה. ומה שאנחנו רואים, זה שיש מוביליות גבוה. ניידות. יש ניידות. יש ניידות גבוה בין ענפים כלכליים. אין לי את הנתון המקביל לאוכלוסייה הכללית. עוד דבר שרציתי לציין, כן, זה employability, זה השקף הזה, זה לגבי השכר. אז אוקיי, אז ב-2003, אז 2003 יש אנשים שעובדים והשכר ההתחלתי היה פה זה שקלים במחירים של 2015 וזה השכר הסופי השכר של ב-2003 היו אנשים צעירים אז זה השכר ההתחלתי שלהם מרובה, הנקודה המרובעת, זה השכר של אלה שהיו, שעבדו יותר זמן. אז בגלל הניסיון, יש תמורה לניסיון בשוק לעבודה,
כן, כי הפריון עולה על פני הזמן עם, עם הניסיון, אז אנחנו מצפים שהשכר ההתחלתי יהיה שונה מהשכר הסופי. כאשר אתם רואים שהפערים האלה הולכים ומתקצרים עד שהתצפית האחרונה שלנו, שזה ב-2012. 2012 יש התכנסות כזאת בגלל שב-2012 יש יותר שוויון בין הגילאים של אנשים שהם בשוק לעבודה. Okay, אז דרך אחרת להציג אותה תוצאה זה דרך הרגרסיה הזאת, לא יודע אם מותר לי בקהל הזה, אז אנחנו לוקחים את השכר החודשי. אתם שם בדיוק קוראים לזה בחודשים אלא בשתיים, כן, חודש. אנחנו רואים, ויש לנו longitudinal data על כל העובדים בשוק העבודה. ממתי שהם התחילו עד 2012, דיסמבר 2012, שזה השנה האחרונה שלה בעבודה הזאת, כן? ובכל פרט שעובד, יש ה-fixed effect שלו, כן? יש אנשים שכולנו שונים, ויש אנשים שהם יותר יכולת הסתכלות, ואנשים עם פחות יכולת הסתכלות, ובגלל שאתה עוקב אחריהם על פני זמן, אתה יכול לאמוד את כושר ההסתכלות של כל עובד ועובד, ואני לא מדווח עליהם, בגלל יש 348 מהם, שזה היה רשימה ארוכה, אבל אי כאן זה חודשי ניסיון בשוק לעבודה. כמה חודשי ניסיון יש לך בשוק לעבודה? וראינו באחד השקפים האחרונים, יש אנשים שעובדים יותר אחוז של הזמן, פחות אחוז של הזמן, משתמע שיש לעובדים האלה שונות בכמה חודשי עבודה שהם עבדו. ויש לנו קשר כזאת בין הניסיון לבין שוק לבין השכר. מי שיש לו יותר ניסיון, ה-T statistics הם בסוגריים כאן, אז מי שיש לו יותר ניסיון, יש לו שכר יותר גבוה, אבל זה מתכנס על משהו, כן? בדיוק כמו עם עובדים רגילים, כן? עם עובדים בלי ASD. יש משוואות כאלה בשביל השכר של עובדים רגילים, שהשכר שלהם עולה עם הניסיון וגם עם ההשכלה ודברים אחרים, והרושם שלי היא שהתמחור של העובדים האלה בשוק לעבודה מתנהג לפי הכללים כמו שאנחנו רואים בכלכלת העבודה באופן כללי, כן? שזה תוצאה מעניינית. זה לא, יש לנו רושם כאן שאלה שעובדים בשוק לעבודה הם נקלטים בשוק לעבודה ברמת שכר יותר נמוך כמו שאמרתי לפני כן, אבל השכר שלהם עולה וגדל עם הניסיון שלהם כמו עם עובדים רגילים, כן? The return to experience, כן, הוא בערך 19% לשנה, כן, השכר גדל 19% לשנה מרמה נמוכה עד שזה מתייצב כמו שראינו בשקף הקודם, כן? טוב, אני מתקרב לסוף ואני לא מתכוון להציג הכל, כל התוצאות כאן. אמרתי, האם יש high performers and low performers, כן, אז זו בדיקה יותר מעמיקה של התופעה הזאת, והגעתי למסקנה
שיש מגוון של תוצאות, ויש אלה שהם טובים יותר בזה, וטובים בזה בזה, והקשר בין הדברים האלה, אם אתה מעמיק יותר, הוא לא כל כך גבוה. הסברתי שהציון הזה מנבא את ה-outcomes, כן, אז הנה אהבת התוצאות, אהבת התוצאות לפי הסברתי שהם, ציון הסברתי שהם קיבלו, וככל וככל שהסברתי הוא יותר גדול, לקבוצות סברתי יותר גדול, אז התפקודים הולכים ונשחקים, אבל המיתם הוא לא 100%, אוקיי? אז עצם זה שהפאנל הזה בגיל 18 מחליט החלטות ועושה הערכות, אוקיי? זה לא בשמיים, זה לא חירות באבן, יש הרבה גמישות, וזאת מסקנה אחרת שהניבויים הם בממוצע בסדר של הפאנל הזה, אבל הדיוק הוא לא כל כך, הוא לא כל כך גדול. ומה שאני לא אזכיר, כי אני ממש לא חושב שזה מתאים לקהל הזה, הדבר האחרון שבדקנו זה, יש לנו את ארבעת התוצאות האלה, ואנחנו רוצים בדיקה אפידמיולוגית של הגורמים של ארבעת התוצאות האלה. אז אנחנו לוקחים בחשבון דברים שאנחנו יודעים על האנשים עצמם, על ההורים שלהם, ואנחנו מגלים דברים שהם, כבר הזכרתי שהסברתי מנבא את התוצאות, וגם אם יש לך חולה יותר עשיר, אז התוצאות הן יותר טובות בקרב הילדים שלהם. יש דברים לא מפתיעים, יש הבחנה בין יהודים וערבים, יש הבחנה בין בנים ובנות, אבל אנחנו חושבים שזה אסור להסתכל על כל תוצאה באופן בלתי תלוי בתוצאה אחרת, במקום להגיד, טוב, אני בונה עושה אפידמיולוגיה של הצבא, אפידמיולוגיה של ההשכלה, של השכר, של התעסוקה, של ניסויים וכל הדברים האלה, כל אחד בנברד, אנחנו חושבים שזה טעות לעשות את זה בנברד, כי הם dependent, הם קשורים ביניהם, ויש לנו כאן הצעה מתודולוגית איך לעשות את זה, אין שזה, הוא יבין. It's a seemingly unrelated regression problem. וזו תשומה קטנה לאפידמיולוגיה ולא כל כך לקהל הזה. ובסוף יש מודל אפידמיולוגי של לא אציג אותו, אתם יכולים לקרוא את זה במאמר, על מה מנבא את התוצאות האלה ואיך התוצאות האלה זה קשור לשנת לידה, חבל שהוא הלך, כן? האם זה קשור לשנת לידה שהאנשים שהובחנו כשיותר מוקדם, האם הם היו מקרים קשים יותר? גיל האבחון, זה גם משהו שמאוד משמעותי. אם הבן אדם מובחן רק בגיל 18 שהגיע אלינו לברדן תקשורתי עצום, הוא הובחן לצורך העניין בגיל שנה וחצי. גם אבחון מוקדם אומר משהו על המשפחה, אבל אומר בדרך כלל כרגע יותר על עוצמת הפסיכופתולוגיה מאשר על החוזקה והמודעות של הסביבה שלו. אז אני אציג שקף סיכום, אוקיי? יש שקף סיכום? אוקיי, יש שקף סיכום. This is the first outcome study of adult ASDs in Israel. מישהו מכיר ספרות על ישראל? שיגידו לי, על מה קורה ל... It's the first population cohort study. טוב, הוא יגיד שזה לא population cohort. בסדר. It's the first multiple outcome study. זה לא רק מסתכל על השכלה, מישהו אחר מסתכל על עבודה, אף אחד לא בדק צבא. אז זה בודק דברים ביחד, אוקיי? אוקיי,
ASDs, הנטייה שלהם זה להיות ב-high population socioeconomic clusters של הלמ"ס. זה עוד דבר שיצא פה שלא הזכרתי. שזה מעניין? שיש אחוזים. זה נמצא worldwide, הממצא הזה. אוקיי. Outcomes not highly correlated. Not highly correlated. אוקיי? Severity predicts, parents' income predicts, לא ראיתם את זה. אבל socioeconomic cluster does not predict. Outcome. Does not predict. אז זה שנולדת ב... אתה גר ברמת הבית גימל, האם בהינתן כל דבר אחר, התוצאה שלך תהיה יותר טובה? לא. והמגבלה, it's limited to ASDs, בשנות ה-20 של החיים, נצטרך לחכות עוד 10 שנים לעשות מה קורה להם בהמשך. אז קודם כל תודה רבה. זמן לשאלות, אני רק מרגישה צורך מאוד מאוד להוסיף בסיכום שלך, שאני חושבת שאתה באמת מביא לפורום הזה, ובכלל גם למרכז, שני דברים מאוד מאוד חשובים עם המחקרים שלך. אחד הוא שאנחנו באמת מאמינים בתפיסה האינטרדיסציפלינרית. ואנחנו באמת חושבים שאם אנשים יביאו גם את המודלים וגם את התפיסות וגם בעצם את ההשערה של דרכים ובדיקה, אז אולי באמת נקבל קצת מידע בדרך קצת אחרת, שיוביל לנו דברים שאנחנו יכולים לעשות אותם. והדבר השני הוא שהמסר שאני חושבת שכל אחד מאיתנו שעובדים בשטח גם, ולכן ליואב זה היה מאוד פשוט, אני חושבת שאחד מהמסרים שכל כך בבירור קרה, כולל לאחד מהמוגבלות שלך, המגבלה שלך למחקר, זה שאתה די הוכחת שיש שינויים מעבר לזמן. וזה לא שעד גיל 18 אנחנו יכולים לקבוע מכיוון שלא ממשיכים להתפתח. כל העבודה שאנחנו רואים ועושים בתוך העבודות הכל כך יפות של שקל, של העבודה עם הבוגרים היום, בסופו של דבר, לדעתי, אנחנו קיבלנו מסר מאוד ברור, גם לביטוח לאומי, גם אלינו, וגם לחוקרים כרגע, שההתפתחות ממשיכה. ואנחנו אף פעם לא מגיעים למקום שאנחנו אומרים, עד כה כי אין יותר. אז אני חושבת שזה דבר מאוד מבטיח, מאוד פותח. אני כן חושבת שיש הבדל בתוך המאגר של ביטוח לאומי, של אוטיזם, או של אספרגר, או של PDD-NOS, ועל המורכבות הזאת שכן נוצר בארצות הברית איזו שהיא דרך שיש הטיות הפי מרכזי אבחון, שאלו נותנים יותר את ההבחנה הזאת, ואלו יותנים את ההבחנה הזאת, ואם אנחנו רואים את זה, לא ברור באמת אם זה כרגע קוהוט אמיתי, שזה אחד מהדברים אני חושבת שיואב העלה והעיר באלף, אבל אני באמת רוצה להפסיק לדבר, כי זה אותי מאוד העשיר, אבל אני רוצה לשמוע, יש לכם פה אדם שבא מתחום אחר, שלקח כן את הנתונים שלנו, ואיבד אותם בתפיסות מסוימות, והגיע כאן לאיזשהו רעיון של מה אנחנו חייבים לחשוב עליו. וזה אומר גם אנחנו שנחזור ונעשה מחקר, שנצטרף למחקר, שנביא את הדברים האלו. אני חושבת שזה דבר מאוד חשוב, אז שוב אני מודה לך, ואני פותחת את זה לשאלות שלכם. יש עוד משהו, אתה פתחת ואמרת שיש לפי כל הדעות 20% יש recurrence, דעות יכול לקרות עוד פעם. אני לא ראיתי, אולי לא שמתי לב, אבל בכל מה שאתה העלית פה, לא ראיתי משהו שסותר את זה. זה לא התייחס לזה. זה מחקר אחר. זה מחקר אחר. זה מחקר אחר. וזה כבר פורסם, אפשר לקרוא, ולכל מישהו שנמצא פה אנחנו יכולים לשלוח. אתה ציינת לגבי האופי של ההשתלבות בשוק העבודה רק את המוביליות, ורציתי לדעת אם יש לך איזה מילה להגיד בכל זאת על
סוג העבודות שבהם משתלבים יותר או פחות. אם אתה רואה, יש למשל, דווקא מהשנים האחרונות, אז אולי זה פחות רלוונטי לנתונים האלה, אבל הרבה שיח על כך שיש להם יתרונות מסוימים בגישה לעבודות שמערבות הנדסה, הייטק, עבודה עם מספרים, אם זה משהו שאתה רואה. אין, בואו, בואו. בואו, בואו, אנחנו רק יודעים ענף כלכלי. אנחנו לא יודעים מה הם עושים בענף הכלכלי הזה. אז אם הם, אנחנו יודעים איפה הם עובדים. אז יכול להיות שהם בקריית גת, והם באינטל, אבל הם מנקים את הרצפות. אנחנו לא יודעים. אבל מה שאנחנו כאן יכולים להגיד, ואיזה ריכוזים, מה התשובה היא הם בכל מקום. וההתפלגות שלהם על פני הענפים הכלכליים הוא לא כל כך שונה מכולנו. Okay. אבל אין להם זיהוי של משלח יד, שזה מה שאת רוצה. הם לא, בטוח לא מי, לא יודע מה הם עושים. מה אופי מה הם עושים. שזה רעיון למחקר נוסף לפוסט-דוק אחרי שתתברים. אבל מהמסכורת כן אפשר לדעת. יש לי, קודם כל תודה. אני לא בא מהתחום הזה של פיזיקה, אני מתנצל שאני קצת פה. אבל כן אני בא בעולם של מעבר של אנשים עם מוגבלות לחיים עצמאיים. והחלק, יש לי הערה ואחר כך שאלה. כי השאלה במה אנשים עובדים, ולא רק בענף, זו שאלה חשובה, כי אני די מכיר, לא בעל פה, את הנתונים לגבי מבוגרים עם פגיעות אינטלקטואליות וכל מיני סוגים של צרכים מיוחדים בארצות הברית, ואני לא בטוח שהתמונה היא כל כך שונה, מה גם שאין פה הבחנה בין אוטיזם יחד עם מוגבלות קוגניטיבית ניכרת וללא מוגבלות קוגניטיבית ניכרת, שזה היה, אני חושב, משנה את התמונה, ואני חושב שהתמונה הזאת חשובה, אבל אני אומר שלרוב אנשים עם מוגבלות בעולם, אנחנו רואים שהם עובדים בפוד סרוויסס, במקדונלדס, בבית המלון, בקייטרינג, בדברים כאלה, זה תמיד הנפח הגדול. ואני אומר בתור אחד שהייתי ג'וב קוץ' במשך 15 שנה, אז אנחנו רואים את ההתפלגות. אבל אני רוצה לחזור לשאלת הסיכום, לשקף הסיכום, אם תרשו לי. היא פה השאלה. אני מאוד אוהב את זה שזה הקוהורט הראשון בישראל, וזה פעם ראשונה בישראל וכל זה, ובעצם מה שאני מבין פה, הרבה יותר טוב להיוולד למשפחה עשירה מאשר משפחה לא עשירה. תמיד. שבאופן כללי, אני ממליץ לכולם תמיד להיוולד למשפחה עשירה. זה תמיד המלצה חשובה. אף אחד שזה קורות הישראלי הראשון, השאלה אם הנתונים האלה, מבוגרים ב-ASD, הם שונים מקורטים דומים באירופה או בארצות הברית. יש לך איזשהו מידע, אם מצאת משהו שהוא שונה ממה שקורה שם בעולם הגדול? אין מחקר על אוטיסטים? אין מחקר. זה מה שאמרתי בהתחלה. אין מחקרים. מה שיש פה ושם זה מתגם של 50 אוטיסטים משוודיה. ו-25 בהשכלה, ומשהו אחר לגבי תעסוקה. אין, בגלל בחוץ לארץ, אין, בנתונים מנהליים, כמו ביטוח לאומי, אין זיהוי, בגלל אין קצבה. אז כל הנתונים שיש הם, לאן שכחתי את המילה? אנמימי. It's not, it's... לא מזוהים. לא, it's tomorrow morning I'll show you what you have. אז זה נתונים קיקיוניים כאלה, כן, של מקום אחד ואנשים מסוימים, שלא יוכל להקליל על זה. הם לא רפרזנטיב, בכלל, אבל יש עוד מילה. זה אלה, אני חושב שאפשר להגיד אותם,
על נתונים של מעבר של כמעט כל קבוצת מוגבלות, שהנתונים האלה מאוד נעשו בארצות הברית בשנות ה-80, ובשמחה אני אתנה אותך. כן. אני לא חושב, אני לא בטוח שיש פה משהו ייחודי ל-ASD לעומת מוגבלות. זה אותו שאלה, אם אתה יודע איזה שאלה. אני לא יודע. אני רק הסתכלתי על הסיפור על ASD, אני לא הסתכלתי על הסיפור על מוגבלות. אני לא זוכר די הרבה, אבל לי זה נראה... אז אם יש לך הפניות, אני אהיה אסיר תודה. אני, חבל שאופר פינטו לא פה, קודם כל הוא בעל הבית של נתונים האלה, הוא מכיר אותם פי אסי יותר טוב ממני, וגם הוא יותר קשור לסיפור על מוגבלות ממני, כי הוא מתעסק במגבלות בביטוח לאומי, האנשים עם ASD הם פשוט קבוצה אחת מתוך... ומיטב ידיעתי זה די דומה. המקום של הצבא בהקשר של נבא לעבודה אחר כך, האם שירות צבאי לצורך העניין, אם אדם עובר אותו יש לו יותר סיכוי אחרי זה להמשיך בעבודה שהיא ב-2,000 שקלים ומעלה, או שמתקיימים בשניהם בעצם אותם תנאים, זה יכול להיות שעדיף לי לקחת ולתת לו הכשרה תעסוקתית יותר רלוונטית כדי שיהיו לו יותר חודשי עבודה והמשכורות שלו תעלה. אז אנחנו עשינו כרגע, הצגנו מחקר באימפר לפני שבועיים, והמחקר הזה היה מאוד, עם מקדם מאוד קטן ולא לפי הדברים האלו, אבל מה שאנחנו מצאנו זה שאלו ששירתו בצבא בעצם שהשתלבו בתוך השכלה גבוהה, בעצם דיווחו על שני דברים שונה מאלו שלא שירתו. אחד, שימוש יותר בתמיכה חברתית של המסגרות שבהם הם למדו, ושתיים, דיווחו על יותר איכות חיים. מעניין ביותר. לענות על השאלה שלו. אני לצורך העניין באה לקובע או לאנשים שצריכים לממן תוכניות צבאיות בביטוח לאומי. התשובה לשאלה פה. אמרתי, יש מודל שבודק את ארבע התוצאות ביחד. עכשיו, אנחנו ניקינו, נגיד, את השפעה של ההורים, אזור המגורים, בלה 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 בלה, אוקיי? ועכשיו אנחנו שואלים השאלה. האם הסיכוי ל... האם הסיכוי לתעסוקה גדלה, תתקדם, אם הסיכוי ששירתת בצבא גדל? מה המקדם, מה המתאם הזה? זה במונחים של המתאם. זה 0.14. וזה כולל את כל האוכלוסייה, גם חרדים, גם ערבים, גם... לא, אני אמרתי. תנקה את... את זה שאתה ערבי, חרדי, יש לך הורים... שגר בפריפריה לעומת העיר. מנקים את כל ההשפעות האלה, כן? ואז אתה שואל, באופן אקראי, מישהו שירת בצבא, האם זה מגדיל את הסיכויים שהוא יצא לשוק לעבודה? התשובה בממוצע כן, אבל המתאם הוא לא גבוה. המתאם הוא קטן, כן? אבל זה קיים. אם אתה תשאל, האם שירת בצבא... זה אין מאוד קטן. מספיק אדום כדי להיות משמעותי. זה מובהק. כן? מובהק או קטן. נכון, אבל זה לא משלם. זה מובהק. זה מובהק. זה מובהק לגבי לימודים. נכון. זה מאוד נכון. אני המובהקות לבוא, המיינד שמעניין אותי זה מסביר 14%. מאיתם זה 14%, זה לא... הרוב לא מובן. האוכלוסייה הכללית זה הרבה יותר גבוה, בוא נגיד. שירות צבאי מנבא את ההסתברות. זה לא בדיוק הסתברות. הייתי יכול לתרגם את זה להסתברות. שירות הצבא, מה ההסתברות? איך זה ישפיע הסתברות שתצא לשוק לעבודה אחר כך, כי צבא קודם ואחר כך שוק לעבודה. והניחוש שלי זה לא כל כך גבוה, אבל זה חיובי וזה מובהק. נכון, זאת אומרת, זה אומר שמה שצריכים לעשות זה להסתכל על תת-קבוצות שונות וללמוד מהן. זאת אומרת, אותה תת-קבוצה שהיא שירתה ושהיא אחר כך עובדת, מה מיוחד בה כדי שאנחנו יכולים לזהות את הדברים האלו וגם לעשות תוכניות, אבל גם כן, שוב,
האוכלוסייה הזאת היא כל כך הטרוגנית, שאחד מהדברים הכי חשובים לנו לעשות זה כן להתחיל עם העניין של איך אנחנו מתחילים להגדיר כדי גם to streamline them וגם לעזור וגם לעשות את הדברים הנכונים. ומחקרים מסוג זה מעלים אפשרויות אחרות של החשיבה. זה לא אומר שזה באמת דבר שהוא כל כך שונה ממוגבלויות אחרות, אני מאוד מסכימה איתו. אני חושבת שאחד הדברים שמאוד חשובים לנו להבין זה שלא צריכים לגלות את אמריקה פה. מה שאנחנו כן צריכים לעשות זה להבין, להיערך וכן לשרת כמו שאנחנו צריכים, ואנחנו נעשה את זה רק דרך המחקר. וזה האני מאמין שלנו, שהמחקר הוא בעצם חלק בלתי נפרד מכל מה שכולנו בעצם עושים, כל אחד מהמקום שלו. עם זה אנחנו נסיים להיום. שאלה בוערת אחרונה. חבר'ה, תודה רבה רבה שבאתם. תודה רבה.